שלום גם לך. אמרתי כשנכנסתי. באמת? אני לא שמעתי. אמרתי כשנכנסתי, זה לא אשמתי שלא שמעת. צריך ללכת מחר לקניות. אפרת. מה? צריך ללכת מחר לקניות. טוב. את רושמת? לא משנה, אני אלך. שלא תשכחי ללכת. אני לא אשכח. אז את רושמת? אפרת. שנייה, אני אביא דף ועט. נו, מה צריך? עגבניות, מלפפונים, גזר, חמאה. ביצים גם נגמרו, לא? לא. עשו חלב. קורנפלקס לא אומר? אני לא יודע איזה הוא רוצה. הוא לא אמר לי. הוא לא מדבר, אם שכחת. הוא לא מדבר עם שנינו, אתה יודע. כן, אני לפחות לא שוכח לקחת אותו בזמן. סליחה, לקחת אותו בכלל. זה היה בטעות. 4 שעות של טעות. חתיכת טעות. תרשמי סוכר. לאן את הולכת? אין סופרים פתוחים עכשיו. תתפלא. באמת היית פה יותר מדי זמן לאחרונה, אולי כדאי שתצאי קצת. יותם, וואו. מה נשמע? בסדר, מה איתך? גם, בסדר. עבר מלא זמן. מאז בית ספר. מה עשית מאז? לימודים, התחתנתי, ילד, אתה יודע. גם אני נשוי, ילדה. איזה קטע, אה? איך התרחקנו למקומות שונים לגמרי. טוב, מה השטויות? קורה. לא יודעת מה לבחור. לא כל כך. נשארת לא החלטית. יודעת להחליט על הדברים החשובים. טוב. סליחה, זו הייתה. אני שאלתי אותך כל כך הרבה פעמים אם שכחת את אותם בתיק. יואו, שמה שלי, אני מחצק שלא חזרנו הביתה. אני זוכר שצחקנו על זה כל הלילה, על כמה שהיא היסטרית. צחק שעכשיו אנחנו בתפקיד הפוך. מה הבעיה? כלום. פשוט שהפסדת לעומת שלי. יאללה, נו. הפסדת. ככה מגיש טוב. האמת ש... היה לי קצת קשה אחרי שניתקנו קשר. גם לי. הסתדרת. כן. צריך לאכול גלידה. בזאתי של פעם. כן. ברגל אבל. מה זה? פיסטוק. ממוצא אתה אוהב פיסטוק. האמת שלא כל כך. פעם אחת הלכתי עם הילדה שלי לאכול,
ניסיתי את זה. מאז כל פעם שמתחשק לי, אז אני אוכל פיסטוק. אתם אותו דבר. לא נמאס לי מזה. איזה כיף שיש דברים שאף פעם לא נמאס מהם. הם מעטים. יש גם כאלה שבאים והולכים, זה גם נחשב. אני חושבת שמה שבא והולך, אי אפשר לקחת ברצינות. תמיד היית מוקשה עם כל החוקים האלה. גם על אנשים. זה לא נכון. עובדה שזה קרה איתנו. זה לא אותו הדבר. אתה החלטת ללכת. מה ללכת? אני לא הלכתי. הייתה שנייה, נגיד, שחשבת שזה יכול לקרות? חשבתי, כן. אבל הרגשתי שאת לא רצית שזה יקרה. אני? אתה לא היית רגיש מספיק. אני עשיתי. קצת? אולי, בכלל? מתי אתה גונב בכלל? זה קשור. אתה עושה את זה הרבה? פעם ראשונה. ואת? גם. מה יש לך? סתם, את יודעת. מה? חשבת, כאילו... עזבי, לא בא אליי, ללכת הביתה. אני אחלה. אני צריכה ללכת, אני מצטערת. דיברת איתו? ניסית? זה לא שהוא פשוט ישכח את הכל, את יודעת. טוב, בסדר, לא צריך להיות כל כך. בואי נמשיך הלאה ולא נדבר על זה. את לא צריכה להיות בעבודה? כן, לא משנה. עוד זכר תקנות את כל הדברים. שבא שראיתי ילד רץ לפה בפיג'אמה. גם אני. אולי הוא מאחורי הדלת? לא. אולי הוא בתוך הארון? לא. אז אולי. אולי הוא בא. חושב? כן. באמת? אובה! די! מה? מה זה? לא שמעתי. די! יותר חזק! די, תפסיקו! את שמעת את זה? את מה? עומר, הוא... דיבר אלינו? מי לקחתי לבית הספר? בוא, אני אקח אותך.